פרופסור אריאל רבל הוא מנהל תחום רפואה בחברת קדימה סתם, אני מבין נכון? שלום אדוני. שלום וברכה, בוקר טוב. בוא נדבר רגע על הממצא הזה. ידענו שאוביזיטי ובעיות בריאותיות כאלה ואחרות משפיעות על המחלה וגם על התמותה, אבל עכשיו זה כבר די ברור, נכון? זאת אומרת, סוכרת, עודף משקל, זה מוביל למוות. סוכרת היא בהחלט מגפה עולמית, אחד מ10 אנשים עוד מעט בעולם אפשר יהיה להגיד שהם חולים בסוכרת. זה נכון גם במדינות מתועשות, והיום גם במדינות העולם השלישי, האחוז של חולי הסוכרת הולך ועולה. המחקר הזה נעשה באל פאסו, בטקסס, דווקא שם יש הרבה אוכלוסיות היספניות, והם הופתעו בעצמם לראות שכמעט מחצית מהמתים בקורונה היו חולי סוכרת באותו מחקר. הם מצטטים באותו מחקר, מחקר אחר מאיטליה בכלל, על קבוצה יותר קטנה, וגם שם מחצית, התמותה של חולים בסוכרת הייתה כפולה לעומת כאלה שלו. מה שאני רוצה להדגיש, שמדובר בחולים שברובם לא היו מאוזנים. חולי סוכרת לא מאוזנים. אוקיי, מה זה אומר, חולי סוכרת לא מאוזנים? זה כאלה לא מטופלים טוב, או שהסוכר שלהם היה גבוה מאוד ולא בלבלים שאפשר להשתלט עליהם באמצעות תרופות וכדומה? יש מדד שנקרא המוגלובין מסוחרר, מסוחרר בסמך ובחף, לא בחט, כלומר המוגלובין שנדבק אליו סוכר, מהרגע שההמוגלובין בדם שלנו קשור לסוכר, זה קשר שאי אפשר להפריד אותו. כן. כלומר, רמת המוגלובין מסוחרר משקפת את האיזון של חולי סוכרת בשלושת החודשים האחרונים. אם הערך הוא גבוה, אגב, מי שגילה את זה, זה יהודי שעבד באיראן, ואחר כך בארצות הברית, דוקטור שמואל רבר, הוא גילה את הסוכר הקשור להמוגלובין, וזה היום מהווה את המדד המדויק ביותר לאיזון של חולי סוכרת. אלה שהיו לא מאוזנים, כלומר, ההמוגלובין המסוחרר שלהם היה גבוה, כן. התמותה שלהם הייתה הרבה יותר גבוהה. כן. טוב, אפשר פשוט לחדד את זה? כן, ממש לסיום? אני רק רוצה להוסיף שאם הם אושפזו עם סוכרת, תוך שבוע אחד מ10 חולי סוכרת נפטר מקורונה. טוב, זה מחדד את זה שחולי סוכרת צריכים להיזהר אפילו עוד יותר ממה שכולנו נזהרים. תודה רבה לך על הדברים הללו, פרופסור. רק רציתי להוסיף, מכיוון שאני כאן בשם קדימה סתם, שאנחנו מפתחים כרגע ריפוי באמצעות תאי לבלב, שאנחנו בונים מתאים שנתרמו מתאי גזע עובריים, ואנחנו בעתיד נוכל לאזן סוכרת על ידי תאים שמושתלים לגוף האדם. זה המחקר שאנחנו עושים בקדימה סתם בעשור האחרון. אני חושבת שאתה מצדיק דיון מעמיק בהרחבה בפעם אחרת. תודה רבה, אני מניחה שאת בשורה משמעותית לחולי סוכרת. תודה רבה.